נדבר על החזית המשפטית של המלחמה. לא מעט משפחות של נרצחים פנו לקבל צו ירושה, אלא שהתברר שלרובם הגדול לא הייתה צוואה. איתנו עורך הדין ספיר בן אליהו, שמומחה בתחום דיני משפחה וירושה. שלום. שלום רב. תודה רבה שבאת אלינו. אז באמת אנחנו נמצאים כאן במלחמה הזאת במצב חריג, אנשים שלא הכינו את עצמם לנורא מכל. אכן, הטבח הנורא בדרום הציב בפנינו שאלות משפטיות מאוד סבוכות. בחלק מהמקרים הורים נפטרו, ובחלק מהמקרים הורים נרצחו. אותם הורים שנרצחו הותירו אחריהם ילדים יתומים. נקדים ונאמר כי יש חשיבות רבה בעריכה של צבא, וחלק משאלות משפטיות שעולות הם מה יעלה בגורל עתיד ילדינו. עד כמה זה משפיע אם לא ערכו את הצבא? נכון. אז עד כמה בעצם זה משפיע אם לא ערכו צבא? אז יש להקדים ולומר שקודם כל עד כה, עד ה7 לאוקטובר למעשה, הורים רבים לא ייחסו חשיבות רבה על עריכה של צבא. אולם כיום, החל מהמאורע הקשה שפקד אותנו ב7 לאוקטובר, הורים רבים מכירים בחשיבות עריכת הצבא, ורבים מההורים עורכים צבאות שכן יודעים שהחיים הם זמניים, וכן, המוות יכול להגיע בהפתעה גמורה. מקווה שעד זמנים עד 120, אני מקווה. בעזרת השם עד 120, ויש חשיבות רבה לצורך הגדרה של הוראות ספציפיות בצבא. מה קורה כשאין צבא בעצם? מה קורה כשאין צבא? אז השאלה מתחלקת לשניים. יש מקרים שבהם שני הורים נפטרו, ויש מקרים שבהם רק הורה אחד נפטר. במקרים שבהם שני הורים נפטרו, ילדים רשאים לפנות לרשם הירושה ולהגיש בקשה לצו ירושה. צו הירושה מעין זה יבוא ויחלק את הרכוש בין כולם בחלקים שווים. אולם נשאלת השאלה, מה קורה במקרה בו אחד מההורים נפטר וההורה השני נותר בחיים? במקרה זה... צבא הדדית. אתה קפצת רגע. בוא רגע נעשה סדר. אם אין צבא אל תבלגן. כן, בוא רגע נעשה סדר דברים. ככל ואין צבא, מה קורה אז? במקרה שאין צבא, אחד ההורה שנותר בחיים למעשה רשאי להגיש בקשה לצו ירושה. במקרה זה, לפי הוראות החוק, הוא יקבל 75% מהעיזבון, ולעומת זאת, הילדים יקבלו 25%. עכשיו נשאלת השאלה למה זה. אבל למה בעצם השוני הזה? למה? למעשה, אם שני ההורים נפטרו, מחצית מהרכוש שייכים לאחד ההורים, והמחצית הנותרת שייכת בעצם לילדים. עכשיו, במקרה של פטירה, ה-50% הם שלי. זה לא משנה אם למעשה הרכוש רשום על שמי או על שמך. במקרה של פטירה, הרכוש, מחצית ממנו שייך לי. בנוסף, לפי הוראות חוק הירושה, מחצית מהרכוש שלך גם שייך לי. ההלכה למעשה 50 פלוס 25 יוצא 75. כך שנותרת על דלתא לחלוקה שזה 25%. עכשיו לשאלתך. כן. ככל ותהיה צבא, מומלץ במקרה של הורים וילדים לערוך צבא הדדית. כאשר הוראות הדדיות בתוך צבא הדדית יאפשרו בעצם להגדיר מראש את חלוקה, כך שיש להבטיח למעשה, לדוגמה, מקרה בו אחד ההורים ימשיך להתגורר בנכס עד 120, ורק לאחר פטירתו העיזבון יחולק בין הילדים בחלקים שווים, או לפי הוראה אחרת שתוגדר בצבא. אולם, במסגרת צבא, בשונה מצו ירושה, עדיף לעשות צבא שכן במקרה של צו ירושה עתידים לקום קשיים. כדוגמה. רגע, הקשיים הם בצו ירושה או בצבא? הקשיים הם בצו הירושה, שכן בצבא את מגדירה מראש את ההוראות אליהם את רוצה להגיע. אוקיי. למעשה, לדוגמה, ככל ולא נערוך צבא, ונלך לפי צו ירושה. כן. כפי שאמרנו, למעשה, במקרה שאחד ההורים נותר בחיים, הוא בעצם מקבל 75% מהעיזבון. השאלה, מה קורה עם ה-25% הנותרים? אז זה מה ששאלתי, זה מתחלק בין הילדים. זה מתחלק בין הילדים, אבל מה קורה למשל במקרה שיש נכס? אחד ההורים רוצה למכור את הנכס בזמן שהוא עדיין חי. בשלמותו. אוקיי? עכשיו, בשים לב לעובדה, נכון שהוא למעשה בעל רוב הזכויות. אז יש לו בעצם 75% על הנכס, ולילדים יש 25%. ויכול להיות שהילדים לא ירצו למכור? יפה. אז נשאלת השאלה מה קורה אז. למעשה הוא חייב לקבל את האישור של הילדים. יכול להיות גם מצב הפוך. מה המצב ההפוך? שהילדים בעצמם, למרות שהם במיעוט זכויות, ירצו בעצם למכור את הנכס. או יכול להיות מקרה נוסף, שהם רשאים וזכאים לבקש דמי שימוש שווה ערך לדמי שכירות, מאותו אב. אבל יש גם לזה פתרון. במקרה שיינתן צו ירושה, עוד לפני חלוקת העיזבון, ישנה אפשרות לעשות הסכם חלוקה בין יורשים. הסכם החלוקה הזה יכול לגבור על הוראות צו הירושה,
במקרה מעין זה, יהיה אפשרות להורה שנותר בחיים, ולילדים, לערוך חשיבה מחודשת של חלוקת העיזבון, ובתוך כך נוכל להגדיר מראש את הדרך הנכונה. וכך למעשה יש להבטיח למעשה לאחד ההורים זכות מגורים עד 120, ולמנוע אפשרות שאחד הילדים בעצם ימנע אפשרות להורה שנותר בחיים למכור את הנכס. כי אחרת לתוך העניין זה יכול להיות תקוע? תקועים עם הנכס ואי אפשר למעשה זה יהיה תקוע, ונידרש להגיע לבית המשפט לצורך הכרעה בסכסוך משפחתי, וזה אנחנו רוצים למנוע. זה למנוע, בהחלט. עורך הדין ספיר בן אליהו, תודה רבה על הדברים האלה.